שלום לכם, היום נדבר על השאלה האם עומדת לפרוץ מלחמה כוללת בין ישראל לחיזבאללה בלבנון, האם מלחמת ההתשה הזאת עומדת להפוך לאימון כולל, החיזבאללה מתגאים בהישג שלהם של פגיעה באמצעות כטב"ם בבלון התצפית של מערכת טל שמיים, שהיא מערכת הגנה ותצפית חשובה במערך ההגנה האווירית הישראלית. הכטב"ם הזה חדר לעומק ישראל עד לאזור טבריה. מבחינת צה"ל מדובר באירוע חמור שמעיד על היכולות הצבאיות המשופרות של החיזבאללה. זו הייתה אחת התגובות של חיזבאללה לחיסולים הממוקדים של מפקדי השטח שלו בידי צה"ל, והיא מעידה על רמה גבוהה של לחימה ותחכום. בעצם חיזבאללה מוטט לישראל כי ביכולתו לבצע פעולות דומות ועוד יותר עוצמתיות גם בעומקה של ישראל במקרה של הסלמה נוספת במלחמת ההתשה הנוכחית. חיזבאללה הצליח מתחילת המלחמה לנטרל את מערכת המעקב והמצלמות לאורך הגבול עם לבנון ולפגוע ביחידת הבקרה האווירית שנקראת היאבה במאירון. מטרתו היא לעבר במרכאות את עיני צה"ל בכל הקשור לחדירות האווירות שלו לשטח ישראל ולפעילות הטרור שלו באזור הגבול. וחיזבאללה מציב עכשיו את ישראל בפני שתי אפשרויות: להפסיק את הלחימה ברצועת עזה או לשקוע במלחמת התשה ארוכה בדרום לבנון. השליח האמריקני המיוחד עמוס אוכשטיין נכשל עד כה במאמציו להביא להפסקת אש בדרום לבנון. הוא ניסה למצוא הסדר מדיני שיאפשר את החזרת עשרות אלפי המפונים הישראלים לבתיהם מגבול הצפון. הוא גיבש איזושהי תוכנית שמבוססת על ביצוע החלטה 1701 של האום, בתוספת סעיף של פתיחת מסע ומתן בין ישראל ללבנון על הסדרה של 13 נקודות המחלוקת בגבול ביניהן. אבל בימים האחרונים האופטימיות המעיטה שהייתה בדרג המדיני והביטחוני בישראל התחלפה בפסימיות גדולה, וגורמים בכירים בירושלים מעריכים כי הסיכויים להסדר בין ישראל לחיזבאללה הם אפסיים, ולישראל נותרה רק אפשרות אחת, והיא לצאת למלחמה כוללת נגד החיזבאללה כדי להרחיק אותו מהגבול עם ישראל. השאלה שנותרה היא שאלת העיתוי, וחיזבאללה ואיראן נערכים לאפשרות שהעיתוי יהיה מיד לאחר כיבוש רפיח על ידי צה"ל. סביר להניח שחיזבאללה יסלים בימים הקרובים עוד יותר את ההתקפות שלו על ישראל כדי לנסות ולשבש את כיבוש אזור רפיח בדרום הרצועה. לכן לדעתי לישראל אין ברירה, היא חייבת להקדים את החיזבאללה ולהפתיע אותו ולהנחית מכת מנע מקדימה על המעוזים שלו הראשיים בחיזבאללה, ובראשם שכונת הדחיה בביירות, על המפעלים לייצור טילים מדויקים ועל מחסני התחמושת שלו, שם יש אלפי טילים ורקטות. לישראל יש עליונות אווירית ועוצמת אש גדולה מאוד מהאוויר, צריך לנצל זאת. לחיזבאללה יש כ-150 אלף טילים ורקטות וכטב"מים, והוא ינסה לפגוע בעורף הישראלי ובמתקנים אסטרטגיים. לכן ישראל צריכה להטיל את האחריות על ממשלת לבנון, היא זאת שנושאת באחריות. חיזבאללה תוקף מהשטח שלה וצריך להרוס את כל התשתיות האזרחיות של לבנון כדי להרתיע את חיזבאללה. שר הביטחון יואב גלנט איים כבר כמה פעמים עוד לפני המלחמה להחזיר את לבנון לתקופת האבן, והגיע הזמן שהוא יעמוד במילתו, אין ברירה אחרת. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.